שבת שלום, ערב חג שמח ויום הושענא רבה מאושר. אנחנו נמצאים ביום האחרון, סליחה, של סוכות, לפני שמיני עצרת, שבו אנחנו כבר צריכים לצערנו הרב לצאת מן הסוכה, ונקרא הושענא רבה, כיוון שנה זה 51 יום שיש לנו מראש חודש אלול ועד כף א' בתשרי, סך הכל 51 ימים שיש לנו, והימים האלה, אם אנחנו לוקחים בחשבון גם כן שבכ"ה באלול נברא העולם, אנחנו נמצאים ב-26 יום מאז יום בריאת העולם, דהיינו כ"ו. והסוכה הרי כידוע זה סוכה, שזה כ"ו, כ"ו, ס"ה, שם אדנות, ס"ה, כמעט 65, וכ"ו, י' כ"ו כ' ושם אדנות ביחד. הדברים האלה באים ביחד כיוון שנצטרכנו בכלים עד כה. חזרנו בתשובה מיראה עד ליום כיפור, מיום כיפור ואילך תשובה מאהבה, וזה חופף עלינו כל השנה ובמיוחד כעת. לכן קיבלנו ביד כלים מיוחדים, ארבעת המינים שם הלולב נגד עמוד השדרה שלך, עמוד שדרה חזק לעמוד בפני היצר הרע, וכוחות חיצוניים, יש לך את הלב הצדיק והטוב כמו האתרוג, יש לך פה כמו הערבה לדבר רק טוב ולא לשון הרע, ועיניים שירו רק טוב, עין טובה. כל זה ביחד בא כעת, כאשר אנחנו עושים הושענא רבה, ועושים שבע הקפות, כנגד שבע הקפות של מזבח בזמן בית המקדש, ובו אנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא שהיום יעלה את כל הפתקאות שלנו, של כל הדינים לשמיים למעלה, בצורה טובה ונקייה, לתת לנו חיים טובים על כל מה שעבר בכל הגלגולים עד היום, ולהבא אנחנו נשפטים גם לא רק על השנה הזאת, גם על כל מה שהולך להיות. לכן כדאי לנו מאוד מאוד להילחם נגד היצר בעוז תעצמות גבורת לב, ונגד כל מיני כוחות חיצוניים שבאים עלינו לכלותנו, כל אחד בשלו, ולעשות חיל ביום הזה, ולא לשכוח שמחר ביום שמחת תורה, שמיני עצרת בשמחת תורה, לשם בארץ ובחול, גם עד מוסף ועד בכלל, עדיין הדין נמצא ורובץ על השולחן, להחזיק את עצמנו חזק חזק, וכן גם הלאה. ערב שבת שלום, חג שמח, הושענא רבה.